שלום שלום וערב טוב, 9 בינואר, ההיסטוריה עשירה באירועים. המדינה מזועזעת, בני טובים רצחו נהג מונית, מיד על רצח דרק רוט. בישראל מדברים על שלום עם השכנות, השליח השוודי יארינג מתקבל בהתלהבות בממשלה. ואי שם באנגליה יוצאת צוללת ישראלית לדרך הארוכה הביתה לחיפה. הדקר מתחילה את דרכה האחרונה. מבט לאחור, מתחילים. זה היה כמו רעם ביום בהיר, נערים, בני טובים, מפונקים, עושים מעשה הטפוז המכני, רוצחים נהג מונית, חף מכל פשע. פרשת דרק רוט, הנה איילה חסון. טרם עלו להם 16 שנים, בני טובים. ביום ראשון ירו בעורפו של דרק רוט, בבוקר שלמחרת התייצבו בבית ספרם. הבוקר הובאו הנערים לבית המשפט לנוער בתל אביב. השופטת שפירה העריכה את מעצרם של שני החשודים העיקריים ברצח הנהג בעשרה ימים. חברם, החשוד במעורבות ברצח, שוחרר הערב למעצר בית. ביום ראשון בערב עלו שני החשודים העיקריים למוניתו של דרק רוט בהרצליה פיתוח. קרוב לוודאי שהם היו מוכרים לו. בזמן הנסיעה, במרחק של מטרים ספורים בלבד מבית ספרו של אחד הנערים, ירו באקדח תופי בעורפו של נהג המונית. תלשו שרשרת זהב מצווארו, וכשהבחינו במכונית מתקרבת, נמלטו לבתיהם הסמוכים. יום יום הם נוסעים איתנו, אנחנו לא מעקלים את זה. שהם עושים את זה. צמרת המשטרה כינסה אמש מסיבת עיתונאים בהולה בעקבות הגילויים. העובדה שמדובר בקטינים הדהימה את המשטרה. לצערי, הגילוי גילוי מאוד לא משמח. במידה רבה, הגדרתי אותו כחמור מלאומני, כיוון שבאמת כשצעירים כביכול תקינים מבצעים, מגיעים לביצוע מעשה כל כך חמור, אז פשוט מזעזע לחשוב גם את המניעים וגם מעבר בראשם באותו זמן. מנהלת בית הספר בהרצלי הפיתוח, שבו לומד החשוד העיקרי ברצח, קיבצה הבוקר את תלמידיה לשיחה. נראה שקשה היה להם להקל כי מישהו מתוכם מסוגל היה למעשה שכזה. הילדים הגיבו בתערובת של תדהמה, ושל קצת כעס אפילו, כי הייתה פה חברות, ויש בזה, מעבר לכל מה שיש בזה, יש גם הפרה של חברות והפרה של אמון. אנחנו סך הכל מכירים פה את רוב האנשים, וזה קשה לנו לקבל שאנשים שחשבנו שכאילו הם בסדר גמור, הם מסוגלים לעשות כזה דבר. זה פשוט שוק אדיר לחשוב שאת לגדל את הילדים שלך מקום כזה, ולכם שניים, שלושה ילדים יורים מישהו בשביל הפן, הרי פה לא נעשה, זה לא רצח למטרת כסף. לדעתי, יש קשר בין התרבות מקרים מסוג זה, של בודדים, לא של המערכת כולה כמובן, לבין תרבות האלימות הסדיסטית שקנתה לעצמה אחיזה בסרטים, בשידורי וידאו, בקליפים, שהפכו להיות לחם חוקם של הנוער במדינות כמו שלנו. ובבית הנהג דרק רוט סירבה אשתו להאמין. הוא פשוט לא מאמינה שילדים יהודים בני 15 יכולים לרצוח אדם יהודי חף מפשע. אם זה היה לאומני, זה היה כואב לי. זהו. אבל לא ילדים, אני לא מאמינה. והנה עוד סיפור שזעזע את המדינה. פרשת ריגול, שעיקרה סחר בנשק עם אויב מר, איראן. נחום מנבר, איש עשיר, בעלים של קבוצת הכדורסל הפועל ירושלים, הולך לכלא לשנים ארוכות. רבקה נוימן מדווחת מבית המשפט העליון. איש העסקים נחום מנבר ידע היטב שהוא מספק חומרים וציוד לייצור נשק כימי לאיראן, ולכן עשה הכל כדי להסתיר ולהסוות את מעשיו. כך עולה מנימוקי שופטי בית המשפט העליון שדחו את ערעורו על הרשעתו בריגול ובגידה. עתה התיר בית המשפט העליון לפרסם חלקים מצונזרים מפסק הדין, ומהם עולה שמנבר העביר לאיראני מסין חומר ששימש לייצור גז עצבים וגז חרדל. כמו כן סייע להקים מפעל שייצר את הגזים האלה. הציוד והידע הועברו לאיראן במסעיות מפולין. עוד עולה מפסק הדין כי מנבר ניסה להקים באיראן מפעל לייצור פגזים שיסעו גז עצבים מסוג VX. על ההסכמים השונים חתם מנבר עם ראש פרויקט הנשק הכימי באיראן, דוקטור מג'יד אבא ספור.
ראש הממשלה 1988, יצחק שמיר, מדבר על האינתיפאדה הראשונה שנמשכת כבר יותר משנה. לא סיפור גדול, הוא אומר, ליגאל גורן, כשבשטח הכל בוער. אדוני ראש הממשלה, לאחרונה אמרת פעמים אחדות שאתה צופה רגיעה בשטחים, והנה המצב לא משתנה. היום אתה גם אומר שזהו מצב חדש במאבק של ערביי ארץ ישראל. כיצד אתה מסביר את ההתפתחויות בימים האחרונים? לא אמרתי שזהו מצב חדש, אבל אמרתי שאנחנו פה רואים צורה חדשה של לחימה, לחימה ערבית, נגד מדינת ישראל. וזאת צורה חדשה שנוספת לכל אותן הצורות שהשתמשו בהם נגדנו, כמו מלחמה צבאית, טרור, חרם כלכלי, מאמץ לנידוי ישראלי בזירה הבינלאומית, והפעם אנחנו רואים לפנינו איזה מאמץ לצורת לחימה חדשה של הפגנות אלימות, של יצירת פרובוקציות שיביאו לידי תשובה ישראלית אלימה, שיגרימו לאבידות בנפש, ואבידות בנפש יעוררו את דעת הקהל העולמית, ודעת הקהל העולמית תהווה לחץ על ישראל וכו' וכו'. ואנחנו צריכים כמובן לנהוג בהתאם. ואפרופו לנהוג בהתאם, האם היד הקשה שהופעלה לאחרונה משיגה את התוצאות על רקע העובדה שלמעשה האירועים נמשכים, כולל הרוגים ופצועים? אני לא הייתי אומר שזאת יד קשה. בסך הכל כוחות הביטחון שלנו עושים כל אשר ניתן לאל ידם, תוך התאפקות מרבית, להחזיר את הסדר על כנו. אנחנו משתדלים להימנע מגרימת אבידות בנפש, כיוון שאבידות בנפש זאת היא המטרה של אנשי אש"ף. הם עושים חגיגה מכל ערבי פלסטיני ירוק, זה נוגד את האינטרס שלנו, ועל כן אנחנו משתדלים להימנע מזה. זה יוצר כמובן קשיים בתחום אחר, אבל זאת היא המדיניות שלנו. בהמשך נספר על צוללת ישראלית שיוצאת בדרכה לנמל הבית בחיפה. הכל אחרי הפסקה קצרה. התחזית משודרת בחסות. סע הביתה ינקי, רב המחר של אודי מרון בחנויות הספרים. שלום אורי, הלילה כבר יעשה מעונן חלקית את מעונן, בעיקר בצפון הארץ ובמרכזה. מחר ימשיך להיות מעונן חלקית בעננים גבוהים. לא צפוי שינוי של ממש בטמפרטורות. רק ביום חמישי צפויה עלייה קלה. התחזית משודרת בחסות. סע הביתה ינקי, רב המכר של אודי מרון בחנויות הספרים. הערב, בזמן אמת. בתוך השבר הגדול, כשהתהום קרובה ומאיימת, היא מופיעה. בוא נסע ילד. כן, כך אני אומרת. יאללה, בוא נסע ילד. סיפורה של האישה שמקדישה את חייה למשפחות שאיבדו את ילדיהן כדי שילדו חיים חדשים. אני שומעת אמא מילד שבן מחסון. זה היה כאילו כמו תאונה שבאתי. בגיל 43 לא הייתם חושבים על עוד ילד. אני לוקחת אותך, תאמיני בי. תני לי יד. למלא את החלל, זמן אמת, מיד אחרי חדשות הערב. היום בערב בפגישה, דקלה מגיעה לאולפן. נדבר, וגם יהיו כמה שירים? בטח. את בסדר? את רוצה קופה או משהו? כל טוב. היום בערב. התוכנית משודרת בחסות. להקת המחול ורטיגו ותזמורת המהפכה. רעש לבן 2018. זכות ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים. העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות. כוכבית 2383. ההסתדרות. מובילים שינוי חברתי. ועכשיו אנחנו ממשיכים עם פינה שאני אישית מאוד מאוד אוהב. היא נקראת סטריאוטיפ מזרחי חוזר על דברים שיאיר לפיד אמר, כי ככה הם ישמעו לנו טיפשיים כמו שהם באמת. והפעם דברים שיאיר לפיד אמר בפורום הפיס לחינוך. יש דבר אחד שאנחנו יודעים על העתיד,
הוא בעתיד. אין לנו מושג מה יקרה. תודה רבה לאיגל אדיקה. תום אהרון, בודק גבולות, בתוכנית חדשה, פעם בשבוע, מחר ב-10. אנחנו בפרק המדיני, תנופת שיחות עם מדינות ערב, רוצים שלום עם מצרים וירדן. והשליח השוודי יארינג בא לישראל, פוגש את ראש הממשלה גולדה מאיר, ראשת ממשלה במינוח העכשווי, וגם את שר החוץ אבא אבן. הוא מתקבל בתשואות בירושלים. כתבנו המדיני הוא אלי ניסן. על פי התכונה הרבה שנלוותה היום ואתמול לפגישותיו של הדוקטור יארינג עם ראש הממשלה ושר החוץ, יכול היה שליח האום להניח שההפסקה הארוכה בשיחותיו העלתה את מניותיו האישיות. לעומת שגרת ביקוריו ומסעותיו לפני שנה ושנתיים, נתקבל הפעם הדוקטור יארינג כראש מדינה חשוב. מלבד צבא העיתונאים והצלמים שהתגודדו ליד ביתו של שר החוץ בירושלים, ניכרו במקום גם עשרות הולכים ושבים שוויתרו אף על מנוחת השבת כדי לחזות בשליח השלום עצמו ובשרו. הדוקטור יארינג הגיע למקום מלווה על ידי אנשי ביטחון ועל ידי יועצו המדיני מר ברנסון. ראש הממשלה, הגברת גולדה מאיר, הגיעה לביתו של שר החוץ לאחר שהכל כבר הסבו בתוך הבית. הגברת מאיר עשתה את דרכה ברגל בלוויית עוזרים ואנשי ביטחון. מראה הבאים אל ביתו של מר אבן היה כמראה של אורחים הנקבצים לסעודת השבת. ואומנם המסובים פתחו בסעודת צהריים וסיימו את שיחתם רק כעבור 3 שעות. כאתמול כן היום הוטל מסך של עיכול על השיחות. במקרים כגון אלה נוהגים דוברים זריזים לתאר לפחות את התפריט. אלא שהפעם לא נודע גם מה הוגש על שולחנו של שר החוץ, ובוודאי גם לא נמסר דבר על תוכן הדיונים. דובר משרד החוץ הבטיח שוב שהייתה זו פגישה קונסטרוקטיבית ומועילה, וכי ישראל מסרה לדוקטור יארינג את מחשבותיה ורעיונותיה לכינון השלום. האורח מצידו הודיע כי יעביר זאת לצד השני, היינו למצרים וירדן. אפשר לומר אפוא כי בשלב זה מקיים יארינג שיחות על השיחות. הוא עצמו אינו נוטה עדיין לפרש את סמכויותיו, אם כי יש להודות שבניגוד לשליחותו הקודמת, הוא פועל הפעם על פי מנדט המעניק לו סמכות לקבוע גם את נוהלי השיחות. ואולם פירוש נרחב של הסמכויות הללו עלול להביאו במהרה לידי מחלוקת עם אחד הצדדים. לפיכך מעדיף הדוקטור יארינג את הגישושים המוקדמים בטרם יחלו השיחות לגופן. יש המניחים כי שליח האום יציע לדון בתחילה בכל השאלות באורח מקביל. האם זה אפשרי? זאת קשה לנבא, ייתכן שמשיטה זו לא יצמח הסכם, אבל לפחות יידחה המשבר העורב בפתח. מחר בבוקר יחזור הדוקטור יארינג למרכז האום, אך אין זה מן הנמנע כי עוד השבוע יצא לקהיר ולרבת המון, כדי לגלגל שם את השאלות שהועלו בפניו היום ואתמול. אפשר לסכם ולומר כי אנו מצויים עדיין בעידן השיחות המוקדמות על השיחות בחסותו של יארינג. עכשיו לסיפור הקשה והכואב של הצוללת דקר. היום, לפני 50 שנה, 9 בינואר, יצאה דקר מפורצמות שבאנגליה, בדרכה לנמל הבית בחיפה. הסוף ידוע, והיום נביא תמונות מטקס הפרידה באנגליה. קראו לזה מסרטה, סופר 8. כל מי שאהב לצלם אז מכיר. את דקר וצוותה צילמו אז בני המשפחות, בסוף שנות ה-60 בפורצמות, אנגליה. וזה היה דקר. כן. צילומי הצבע נדירים, רק מעטים כאלה קיימים. כאן הם באחד הטקסים, כמה ימים לפני יציאת דקר למסע האחרון. כולם גאים ומאושרים. דקר? כן, כן. אפילו ראו אותי, אתם לא ראיתם, אבל אני ראיתי. עם הצועדים, 5 בני צוות, אחד מהם סגן קצין המכונות, והם עדיין לא יודעים שאינם מיועדים להשתתף במסע הביתה שלעולם לא הושלם. תגיד, הייתה צוללת יפה?
זה עניין של... מה אני אגיד לך? הצוללות היום הרבה יותר יפות. אבל עדיין, כשאני רואה תמונה של הצוללת דקר, אז יש לי פרפורים. עבדת על צוללת, אתה שייך לצוות של צוללת, אתה רוצה גם להביא אותה לארץ. צוללת, איך נאמר זאת בעדינות, איננה המקום הכי נוח לחיות בו. הדקר בערך חצי מהצוות חי, וזה נקרא מגורי צוות. אוקיי. אז חצי מהצוות בערך חצי גר פה, אז בערך 30 איש גרו פה. כן, בתוך הדבר הזה? כן. אולי דווקא בגלל הצפיפות, הקשר בין אנשי הצוות חזק, חזק במיוחד. יכול להיות שאחד הדברים העיקריים בקורס צוללן, אז אחד הדברים היסודיים זה הנושא של ההתחברות לאנשים אחרים. כי זה קריטי על צוללת. כי זה קריטי, אתה לא יכול, אם אתה מכניס פה צוות סאוקולד לצוללת, זה יכול לקלקל לך את כל הסביבה. קודם כל, יש חיבור אחד גדול. הצוות והקצינים כמקשה אחת, כשאנחנו יורדים לצוללת, יש היררכיה ברורה. יש מי שנותן הוראה, יש מי שמבצע את ההוראה. ההיררכיה היא ברורה ומוגדרת. אבל ברגע שאנחנו יוצאים החוצה מהצוללת, כולנו בגובה העיניים. השיוט הביתה לחיפה היה אמור להיות ייחודי, נדיר. צוללת שתחצה את הים התיכון בצלילה עמוקה. כולם רצו להשתתף במסע, עניין מקצועי, גאווה גדולה. רק בודדים ידעו שאי שם בפורצמוט יש צוללת נוספת, שנייה, שתעשה את דרכה לישראל. שמה דולפין. כשאנחנו נגיע לפורצמוט, נגיד לכם יפה, תודה רבה. אתם עוברים מהדקר לדולפין. ואכן, זה מה שקרה. הגענו לפורצמוט, לקחתי את הפקלאות שלי, אמרתי תודה רבה, קיבלתי מרענן סמל של הדקר, כן, כהוקרה, ועברתי לדולפין. דולפין בהחלט הייתה הפתעה מוחלטת, וזבו, אני והחברים, קיבלנו את ההודעה כמה ימים לפני זה, שמורידים אותנו. מאוד התאכזבתי, לא רציתי לעזוב את הדקר, כי התוכנית הייתה שהיא מגיעה עד לגיברלטר על השטח, ובגיברלטר היא יורדת מתחת למים, ועושה מתחת למים במשך שבועיים את כל אורכו של הים התיכון. מבצע ראשון שצוללת ישראלית עושה, מבצע ראשון שכל כך הרבה זמן מתחת למים וכל כך רחוק, ושבועיים כאלה לקצין צעיר מתחת למים, הוא קופץ קביצת מדרגה בהפעלת הצוללת. הייתם כשדקר עזבה את הנמל לקראת הנסיעה האחרונה? אני עצמי שחררתי את החבלים. הם התחילו לקחת את הרוור שלהם והתחילו להתרחק, ואנחנו על הדולפין, על הסיפון של הדולפין, וזאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי את הדקר. פעם האחרונה שראית את האנשים, את הדקר עצמה. גם את הדקר וגם את האנשים. בארץ כבר נערכים לטקס קבלת הפנים. המדינה יודעת על צוללת אחת, דקר. בדרך יש שתיים, גם דולפין. ינואר 68, שבועיים לפני שצוללת הייתה צריכה להגיע, הגיעה גלויה שאנחנו מוזמנים ביום שני, 27 לחודש, לטקס כניסת הצוללת לנמל חיפה. לקבלת הפנים. לקבלת הפנים. לנמל חיפה. כן. היינו שמחים. שאלי מגיע עם הצוללת החדשה. גאווה גדולה, תשמע, אכל צוללת זה לא משהו. אני רציתי ללכת לחיל הים. כן. בעקבות הסיפור של אחי. כל 8 שעות, מרגע שהיא נכנסה מתחת למים והתחילה לשוט לכיוון חיפה, היא שידרה מה שנקרא מברק ביקורת. זה המיקום שלה. מזה שמפקדת חיל הים לקחה כל 8 שעות את המיקום של הדקר, אז... נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, אז קיבלנו את המסלול. ב-25 בינואר 1968 שולחת דקר עוד חיים אחרון. שדר מיקום, ואחר כך דממה מוחלטת. נותק הקשר, צוללת ובה 69 אנשי צוות נעלמה כלא הייתה. חיפושים נרחבים נערכו אחרי הצוללת דקר שנעלמה בדרכה לנמל חיפה. מטוס חיל האוויר, בו אמרי גם צלמנו, עשה את דרכו בשמיים ערפיליים אל אזור החוף הדרום-מזרחי של קפריסין. ב-8 בבוקר
נכנסתי למכונית, ופתאום השכן שקומה מעלינו יוצא למרפסת וקורא לאבא. ואבא ניגש לה, הוא עבר את הכביש, הלך לה, הוא אמר לו משהו מהקומה השנייה, אני לא שמעתי מה הוא אמר לו. אבא נכנס למכונית ואמר, זהו, גדעון איננו. ביום שבת הייתי במשחק כדורגל, פה בשכונה, לפתע פתאום אמרו לי שהצוללת נעלמה. מי אמר? חבר'ה, פה, חבר'ה. לא, לא, לא. מי? לא. מי שהנרי התקשר, האח הגדול. לא, חוץ מהנרי. גם אמרו את זה במשחק כדורגל עצמו, שמעו את זה ברדיו. אני לא הייתי. שמעו את זה ברדיו. יום שישי בערב, ארוחת ערב, אנחנו בדולפין, נכנס להלחותן, לחדר אוכל קצינים, הוא אומר, קיבלתי מברק שעבד הקשר עם הדקר. וואו. באמת וואו. ואני אומר לעצמי, או חושב, וגם היום אני חושב ככה, מה, איך מרגיש, או מה חושב, בחור צעיר, עזוב קצין, בחור צעיר בן 24, שבבת אחת נעלמים לו 69 חברים. עולם שלם נעלם לך, פשוט נעלם, נמחק. הרגשה היא מאוד מוזרה. אני זוכר שאני נשארתי בחדר מנועים 24 שעות רצוף, כי רציתי להיות לבד עם עצמי. אני, אין לי, באוצר המילים שלי, אין לי מילים להביע את התחושה הקשה שהייתה לי כשהוא אמר, עבד הקשר עם הדקר. קשה היה להבחין בין גלי הים הענקיים בספינות ובאוניות המיכל שנצטרפו בחיפושיהם אחרי דקר. עד סגירת היומן לא נפטרה עדיין תעלומת הצוללת דקר. ובמעבר חד פעם נהגו לסיים את מבט כך. מעט סתיר, עדידי מנוסי, מספר בדרכו שלו על מבצעי צהל הגדולים. שנים רבות שירת ג'יימס בונד במילואים. מספר אישי רגיל, מ-007. אך לאחר מלחמת ששת הימים, וכמו עוד כמה ותיקים ולוחמים, החליט גם הוא לחתום מעט על צבא הקבע. וכשחזר ג'יימס בונד שנית אל השירות, את הדמיון המזרחי דמותו הסעירה. אומרים שהוא היה האיש שבביירות, בזמן שכל המטוסים שם בערו, נכנס לבר בשקט והזמין כוס בירה. וכשהתחילו כלי הנשק רועמים בשדות התעופה של ציריך או ז'נבה, אז מי שלף ברטה נגד הקמים, אם לא ג'יימס בונד, ששמו הוסב לרחמים, אך בדרכון רשום עוד 007. כי הוא מחליף את פרצופיו, לא יאמן. ברט אדום, או כובע גרב, או צילינדר. ההומוריסטים כאן קוראים לו סופרמן. שכן פחות מזה, פשוט לא ייתכן בשירותי הוד מלכותה, היא גולדה פינגר. כשהאמברגו כבר נמאס על הציבור, ולא הועילו נימוקיו של אבא אבן, אז דוקטור נו כבר, לא נטע עוד לדיבור, ואינקוגניטו טס לו חרש לשרבורג, ועד היום דברגו נח, אוי אוי סבן. ועוד לפני שיום אחד כמעט עבר, הטלפרינטר המצרי שידר בקודים, שעל מכשיר רדאר רוסי שהועבר, היה כתוב מרוסיה ובאהבה, לפי הסרט הנפלא והג'יימס בונדי. אך יעידו השמיים מעלינו, ויעידו גם יושבי המקלטים, שלו היה תלוי העסק בידינו, היה ג'יימס בונד חוזר מזמן אל הסרטים. מחר, 10 בינואר, יש לנו יועץ משפטי חדש, בשעה טובה, רוני ברון שמו. מיד אחרינו, ליאת רגב עם 70 פנים. להתראות מחר ב-5.